את חול השמיים מול חופי הימים, שתי רגליים במים וגלים מפקים בתיאבון. יופי של ארוחה. אבל מה עם כל הפסולת? אם נלמד רק להפריד במקור, במשק הבית, את ההשפעה הזאת לשני זרמים, השפעה אורגנית והשפעה שאינה אורגנית, ואת החומר האורגני הזה נשים חזרה בערימת הקומפוסט. עם הקומפוסט הזה נדשן את העץ, העץ הזה ייתן לנו תפוחים שיהפכו להיות השפעה. שאת ההשפעה הזאת נעשה מן הקומפוסט, שנדשן את העץ שיהפוך להיות תפוח, הנה מעגל שיכול להתקיים לנצח, זה קיימות. זאת פעם ראשונה שבה רשות באה ואמרה, הפרויקט הזה שעושים אותו ב-38 מקומות מתנדבים, אנחנו יכולים כרשות לעשות אותו. השינוי הוא הרבה יותר גדול ממה שאני חשבתי. כמויות ההשפעה ירדו פלאים. היא אמרה, אמא, אני ממש שמתי לב ששינית את הרגלי הצריכה שלך. ואז אני לוקחת את זה הביתה, ואני עושה שטיפה רק עם מים, שמה את זה על השיש, וזהו. זיכרון יעקב ואיכות סביבה, זו אותה נוסחה, זה אותו דבר בדיוק. אי אפשר לדבר על המושבה זיכרון יעקב, על ההיסטוריה ועל המורשת שלה ועל היופי ועל הגיאוגרפיה שלה ועל המיקום המדהים שלה, מבלי לבוא ולדבר על איכות סביבה כחלק מאני מאמין יישובי עם השקעה מסיבית של תקציבים. ממרומי הגלבוע לרגלי התבור, חצבים פורחים וציפורים אין ספור, חקלאי וצנרת, שיבולי הקמה, הם שולחת בניה על הארץ לשמור, חצבים פורחים וציפורים אין ספור. חצבים פורחים וציפורים אין ספור. כל מכונה עולה כמה מיליוני דולרים. לבנות שבב זה כמו לבנות... כבר היום אנחנו רואים שבעצם יש כאן חיסכון כלכלי בלשלוח את הפסולת שלנו לפתרון סביבתי של קומפוסט יותר מאשר פתרון של הטמנה.
ולכן זה קיבל את ברכת ההנהלה, ואנחנו מהר מאוד יישמנו והטמענו את זה. פנטסטי. שאריות המזון מהמטבח שלנו הפכו לחומר הזנה, לצמחים ולאדמה. כל כך פשוט וכל כך נכון. במשנה נאמר, אדם עושה זבלו אוצר. להחזיר את הפסולת האורגנית ובפרט את שאריות המזון בחזרה לקרקע. זו סגירת מעגל לשמה. טעם גן עדן. מול הכפר הירוק, בין עצים וגדרות, על אדמות הטרשים מחפשים שורשים. את נותנת לי כוח, את נותנת לי אור, את הדרך לשכוח, להמשיך ולזכור. שדה קוצים ושלכת, בצילו של האור, חצבים פורחים וציפורים אין ספור.